אהלן חברים, אני רוצה לשתף אתכם במה שקורה אצלנו בעוטף. נטו ממקום של חיבור למשימה והבנה של גודל האסון וגודל, אני לא אקרא לזה אסון, סליחה, גודל האירוע שאנחנו נמצאים בתוכו. כי מי שלא כאן לא יכול להבין את זה בכלל. ומה שאני משתף זה מהפריזמה הצרה שלי בקיבוץ עין השלושה, שאני חושב שאנחנו הקיבוץ שיצאנו עם הכי פחות נזק ממה שקורה כאן סביבנו. ביום שבת ב-6:30 בבוקר התקפת טילים מטורפת, בחיים לא היינו בעשרות מטחי טילים, בחיים לא היה משהו כזה עוצמתי, ותוך כדי פשיטה של עשרות מחבלים. אני לא אומר עשרות בקטע של הגזמה, זה עשרות מחבלים שאני ראיתי בעיניים שלי מהחלון שלי. אין אפשרות לצאת מהבית, לחבור לכיתת כוננות וכולי. רב שץ נהרג במקום, אני הכנסתי את המשפחה שלי לממד ולקחתי את האקדח האישי שלי, הייתי בחדר שמוביל אל הממד, כדי שאם ייכנסו אליי הביתה ויגיעו אל הממד, אני אדפוק אותם לפני. 4 פעמים נכנסו אליי הביתה, זרקו לי 2 רימוני רסס לבית, הבית נחרב, הקירות נפלו, הגג קרס, הבית לא שמיש לחלוטין. וכל זה כאילו אני שומע את הרימון נופל בחדר, ישר נשכב על הרצפה ובום פסיכי ברמה של 3-4 מטר ממני. הייתי מאחורי קיר, אני לא נפגעתי. בשלב מסוים מחבל נכנס לחדר שאני הייתי בו, יריתי בו כדור אחד כדי מינימום של רעש, כדי שלא יגיעו עוד. לקחתי לו את הנשק שלו, הוא קפץ עליי, הוא נפל רגע בהלם ואז קפץ עליי, העפתי אותו, יריתי בו עם הנשק שלו, עוד כמה כדורים, סחבתי אותו לחדר הסמוך כדי שמי שנכנס לבית לא יראה אותו, ושם במכות נשק פוצצתי לו את הראש פשוט. מהמכות האלה גם הרסתי את המחסנית שלו והנשק שלו לא יכל לשמש אותי בהמשך. במשך מ-6:30 בבוקר עד סביבות 3:30-4 בצהריים אף אחד לא מגיע לקיבוץ, והמחבלים נמצאים כל הזמן, מסתובבים, זורקים רימונים, בוזזים את הבתים, יורים, הורגים כל מי שהם רואים. הבית של השכנה שלי נשרף ואני אחרי זה הוצאתי אותה, את הגופה שלה, שרופה מהבית. עוד אנשים שאני מכיר שגם כן אחרי זה הלכנו לפנות את הגופות שלהם, כולם ירויים. ובמשך שעות, לא יודע כמה זה טס את החשבון, 8 שעות, משהו כזה, אנחנו מחכים שיגיע צבא, שיגיע איזשהו כוח שנוכל להצטרף אליו ולהתחיל לעבוד, ואין אף אחד, שקט מוחלט, רק צעקות וצרחות של הערבים בתוך הבתים וברחובות שסביבנו. חבר טוב שבתחילת האירוע יצר איתי קשר לשאול מה קורה, הבין מיד במה מדובר, גנב נשק לשכן שלו, הביא עוד חבר שגנב נשק גם הוא לשכן אחר, וטסו אלינו, שם לי שידור של מיקום עצמי שלו, כדי שאני אוכל לדעת איפה הוא נמצא בכל שלב. הוא גר 1.5 שעה נסיעה ממני, וכשהוא הגיע לאזור, הוא התגנב לתוך שיירה של מג"ב שנכנסה לאזור, תפס אותם בכניסה לקיבוץ אחר, ואמר להם, אני מכיר, יש מחבל בבית של חבר שלי עכשיו, תבואו, מחבל בוודאות. משך אותם אלינו לקיבוץ, הם הראשונים שהגיעו לקיבוץ אצלנו, הגיעו אליי הביתה, ואז חברתי אליהם והתחלנו לעשות תיאור של כל הקיבוץ כמו שצריך, בצורה מסודרת, מבית לבית, ולהתחיל להסדיר את המצב. אנחנו הקיבוץ שספג הכי פחות. קיבוצים לידינו, 10 נהרגו, נחטפו, סיפורי זוועות שאין דברים כאלו. הכבישים זה נראה כמו סרט אפוקליפסה. מאות, לא יודע,
עשרות, מאות גופות פזורים על הכבישים, בצידי הדרך, רכבים הפוכים, שרופים. אנשים שנוסעים על הכביש לא היה להם מקום לנסוע, פשוט דורסים גופות כדי לצאת מהקיבוץ. סרט לא נורמלי. חברים, אני מספר את זה כדי שתבינו את גודל האירוע, איפה אנחנו נמצאים, מה קרה כאן ומול מה אנחנו מתמודדים. כל אחד איפה שהוא נמצא, בגזרה שלו, בחזית שלו, תשימו לב, שתהיו 100% ערניים, תהיו חדים על זה. יש לנו אויב, בן זונה, מוכן לעשות הכל כדי להרוג אותנו. אנשים, המחבל שהגיע אליי הביתה, הגיע עם כפכפים ורץ מעזה 2 קילומטר, 3 קילומטר, רץ עם כפכפים עד אליי הביתה. עם כפכפים. תהיו חדים על זה. וכל משימה שתקבלו, תעשו את הכי טוב. זה המטרה שלנו עכשיו. להחזיר את הכבוד שלנו, של עם ישראל, להתאפס על עצמנו מחדש, ולבנות את המדינה, את החברה שלנו, כמו שצריך. זו הזדמנות שלנו, זו זכות, זו הזדמנות שלנו להיות שותפים לדבר הזה, זה אירוע היסטורי. תהיו חזקים, אני אוהב אתכם, ואני מקווה מאוד שכשירגע כאן אני אצטרף אליכם. כרגע, הרבש"ץ אצלנו הוא הראשון שנהרג, ממש בתחילת האירוע, אני מחליף אותו, ובגלל זה אני לא איתכם. אוהב אתכם, בהצלחה.